הרב אליעזר ברלן, מהרבנים הכריזמטיים בחסידות ברסלב, חשוד שניצל מינית נשים בקהילתו. הרב אליעזר ברלן, שהבין שמתנהלת נגדו חקירה בחשדות חמורים, נמלט מארץ. המשיך להסתבך במסעות הבריחה שלו מסביב לעולם. אלה שביאו את הגאולה! אלה שביאו את השם בן דוד! אלה שבנות בית המקדש! וזה שומע השר הקדוש! ברלנד הוא ראש ישיבת שובו בנים, ישיבה פרועה שמורגלת בשערוריות וסקנדלים שפוקדים אותה אחת לכמה שנים. אבל שום דבר לא מתקרב לצונאמי שהכה בשובו בנים לפני שנתיים. צונאמי שעדיין מחולל סערה ורחוק מסיום. תפס אותי בכוח ונעל אותי בחדר, והוא הכניס את היד שלו בתוך הבגדים שלי והתחיל למסס אותי. זה קרה כשלמשטרה הוגשו תלונות נגד ברלנד על עבירות מין. על פי החשד הוא ניצל מינית נשים שנכנסו לחדרו לקבל ברכה וקיבלו דחיפות ידיים. עכשיו את בעולם האצילות, אמר להן ברלנד. מאז נמלט ברלנד מהארץ. רב מסתורי שחשוד בתקיפה מינית בורח מהארץ, עשרות חסידים שלו רודפים אחריו לכל מקום, רק כדי להיות הכי קרובים אל מי שבעיניהם הוא קדוש. מסתבר שמאחורי הרב התימוני, שבעצמו חי בסגפנות קיצונית, עומדת אימפריה כלכלית אדירה. רוב הכסף מגיע מתרומות, אבל גם המדינה מקציבה מדי שנה כמיליון שקלים לטובת העמותה של ברלנד. אתה יכול להגיד על בן אדם שהוא אציל ושהוא כך, זה הרבה יותר מאציל. הוא פשוט מלכות, הוא נולד למלכות, הבן אדם הזה. הוא לפי דעתי יעזור לארץ ישראל בכבוד גדול, בכבוד של מלך. לא פחות מזה. עד שיזכה לכבוד מלכים, ממשיך ברלנד במסע הבריחה. בקזבלנקה מבקש ברלנד לזמן אליו את גבי בנרוש, עבריין ירושלמי שבעצמו מבוקש לחקירה בישראל. ביום הראשון שפגשתי אותו, לא חמש דקות הוא קם, רוצה ללכת איתי. עכשיו אלה כל היו זה שישה שם, השבעה, הגבאים שלו, עוזרים, נשמשים, זה. כולם קמו ללכת איתו. אמר להם, לא, אני נחלתי לי. כבר הרבה שנים בנרוש על הרדאר של המשטרה. הוא התחיל את הקריירה הפלילית בגיל צעיר ובשנות ה-80 נחשב לראש כנופיית הקטמונים. במלחמת החיסולים שהתחוללה אז בירושלים הוא ביצע שני מעשי רצח, הורשע בהריגה ונשלח ל-18 שנות מאסר. ועדת השחרורים החליטה לקצר את עונשו והוא יצא לחופשי בניכוי שליש. מאז השחרור הפך בנרוש ליזם והקים חברת בנייה מצליחה שפועלת עד היום. פרשת הבנק למסחר. המעילה הגדולה ביותר. דת הבנק שהפכה לעבריינית מהמתוחכמות בתולדות המדינה. רבע מיליארד שקלים רוקנה אלון בשיטתיות מחשבונות הבנק. במשך 7 שנים זרם הכסף על בחירי עולם הפשע, כדי לחסות את החובות של אחיה עופר מקסימוב בהימורים. אחד מאותם ראשי פשע הוא בנרוש. יומיים אחרי שאלון הלכה למשטרה, הוא יצא לארצות הברית. ה-FBI יוצר אותו שם והוא מואשם בגניבת 10 מיליון שקלים מכספי הבנק למסחר. חותם על עסקת טיעון ומודה שהכניס לארצות הברית כספים שנגנבו מהבנק למסחר. לאחר שחרורו הוא מסרב לשתף פעולה עם ה-FBI והרשויות באמריקה מתכוונות לגרש אותו לישראל. בנרוש מתנגד ומבקש להיות מוסגר לישראל, אבל המשטרה כאן מסרבת למהלך שעשוי לחשוף את הקלפים שיש לה נגד בנרוש. לבסוף הוא מגורש למרוקו, ארץ הולדתו. הרב ברלנד בא לכאן. הגאולה שלך, הרב בא לגאול אותך. מה קשור אליי אני? יש לו אלפים של חסידים, מה רוצה ממני? אני יודע, הוא רוצה אותך, הוא רוצה שאתה תבוא. אני דווקא אני. תזיזו את העץ. הפמליה הקבועה של ברלנד זזה הצידה. הרב רוצה לידו רק את בנרוש שהופך למוציא והמביא. הלו. שושנה, את רוצה לשאול אותו משהו? תגיד לך, עין ור, עין ור. הוא מבקש שתגידי 10 פעמים מזמור עין ור. היא אומרת כל יום ואומרת לכולם שיגיד לי. היא אומרת שהיא תבוא ביום ראשון. לא, לא, שלא זה בו, חבל לבוא לחינם. שבת? טוב, שיהיה שבת שלום. לא רק שושנה אלפרון רוצה להגיע למרוקו לבקר את הרב.
הרבה עבריינים רואים בו אדמו"ר. בחירי עולם הפשע נמשכים אל העוף המוזר הזה ועומדים בתור כדי לקבל ברכה. יצחק אברג'ל, זאב רוזנשטיין, שלום דומרני, פליקס אבוטבול ואחרי שנרצח בנו אסי, כולם שואבים מברלנד תמיכה רוחנית. הוא מצידו מורה להם להעביר כסף לאנשי הישיבה ומבטיח פדיון תמורת חטאים והגנה מפני כדורי מתנקש או מאסר צפוי. חבר'ה, תזוזו בבקשה. אסי אבוטבול למשל שילם 70 אלף דולר לשובובנים תמורת פדיון מברלנד. בהמשך, כשנשלח לשנים ארוכות בכלא, ביקש את הכסף בחזרה. ברלנד החזיר בתשלומים. תניח. שבו אליי מהשדה תעופה, אמרו לי, יש כאן איזה 17 חסידים של הרב. הגיעו יום שישי, אתה יודע ממש, אולי עוד שעתיים, שלוש, שבת. היה דומרני שם, הוא עמד על מסים כנסים. הוא מכיר את הרב לארץ. הוא לא עזב משם עד ש... שיכניס את כולם, דאג להם לדירה וזה. אנשים פסיכים, אני אומר לך, חצי מהם, אם הרב לא לוקח אותם, המדינה צריכה להשקיע בהם מיליונים. אם בבתי משוגעים, אם בבתי סוהר, אם זה הומלסים. הרב, את האנשים האלה מציל את החיים שלהם. מציל את החיים שלהם. אני לא חסיד שלו וגם לא מתכוון להיות חסיד שלו. האמת אני אומר, אני לא יכול להיות ככה. אני לא במצב הזה, אתה מבין? המשפחה שלי במקום אחר. אתה לא יכול להתקדם. 10 דרגות מעל איפה שהמשפחה שלך, אתה צריך לצעוד איתם לאט לאט. ברסלב יש להם את העניין הזה של ביזיונות, שאדם מתבזה וזה, זה מתאר אותו, מנקה אותו, את כל העוונות שלו, כל החטאים שלו, כל ביזיון שאדם, שמבזים מישהו, שמביישים אותו, והוא עומד בביזיון הזה, וזה מתחפר לו בעוונות שלך. הרב, יש לו גם את זה, הרב מבזה את עצמו כל הזמן, אותו יכול לסחול על הרצפה, יכול להתבטא, יש לו את ה... בכלל, אומרים שהוא בכלל עומד מאחורי שיהיה לו את הביזיון הזה, כאילו. החשדות נגדו על... שזה ביזיון שהוא הזמין אותו על עצמו. מגבת בפנים. ממרוקו הוא ממשיך לזימבבואה וגם שם מסתבך ומגורש להולנד. קובע בית המשפט בהולנד כי ברלנד יוסגר לישראל. אלא שכעבור כמה ימים מודים השלטונות שם שאין להם מושג היכן ברלנד. תכלית הידיעה היא שלא נדע, אמר הרבי נחמן מברסלב, וברלנד ששואף ללכת בדרכו לא מפסיק לתעתע. זה כנראה מה שמלהיב כל כך את תלמידיו שהולכים אחריו באש ובמים, עד שהם כבר לא יודעים מי הם, חסידים או חיילים. נפשות חיו השבת, רק בזכותו, זכות הבן אדם הזה, שהוא הביא את הרב שלנו. היית איזה דפקט, רוצה לשק לי את היד, אתה מבין? כן, כן, דפוקים לגמרי, רבנו אומר. דפוקים לגמרי, אני לשק לי את היד. תגיד, אתה דפוק אתה, אמרת. אתה דפוק אותנו, רבנו אומר. נחמן אומר דבר כזה, השמה שלי הכי קטן.
אתם תקורפו לפניו. אז אתה, עם הזכות שלך הגדולה, השם ישמור אותך, וייתן לך תמיד את היישוב הדת האמיתית, לשמש את הצדיק, נפתח לך את כל השערים, ואיפה שתשים את היד שלך, יהיה לך את כל הברכה שאתה צריך. אוקיי.